אנחנו בשיעור 4 בוקטור האלגברי, והשיעור הזה אנחנו נעסוק באמצע קטע, לא כזה מסובך. עכשיו תראו, מי שלמד אנליטית, אז הוא יבין את זה בשנייה, בסדר? מי שלא למד אנליטית, יש, זה ממש דברים בסיסיים באנליטית, אנחנו לא הולכים לעשות פה עניינים יותר מדי גדולים באנליטית. באנליטית יש נוסחה שנקראת נוסחת אמצע קטע, אפשר לעשות חיפוש ולראות מה זה אמצע קטע, זה דבר מאוד פשוט, אבל אפשר לראות את זה פה. בואו נראה, אנחנו נעסוק אמצע קטע, ואחר כך נראה איך אנחנו מיישמים את זה. אז זה מאוד פשוט. קצות הקטע, דוגמה אחת, כתוב פה למטה, מתחת לסרטון. קצות הקטע AB הם בנקודות A, שהשורים שלה זה 1, 6, מינוס 9, ו-B זה 3, מינוס 2, 7. הנקודה M, אמצע AB. M, אמצע AB. מבקשים מאיתנו למצוא את שיעורי נקודה M. אז איך הולכת, איך מוצאים אמצע קטע? זה מאוד פשוט. גם נקודה M יש לה X, Y ו-Z. איך מוצאים את ה-X שלה? פשוט עושים ממוצע בין קצה אחד לקצה השני. ה-X הזה ועוד ה-X הזה לחלק ל-2. 1 ועוד 3, 4 לחלק ל-2, 2. זה ה-X של נקודה M. רוצים את ה-Y שלה? ה-Y של זה ועוד ה-Y של זה לחלק ל-2. 6 ועוד מינוס 2 זה 4. 4 לחלק ל-2 זה 2. רוצים את ה-Z? Z. קצה אחד ועוד Z, קצה שני זה מינוס 2, לחלק ל-2 זה מינוס 1. מצאנו את M. דוגמה נוספת, תכף תראו, התבלבלתי פה, C. זה B רגע, אני אתקן, וזה C. 4, 8, מינוס 1. על אותו רעיון, שלא תחשבו שתמיד הנוסחה הזו משמשת רק למצוא אמצע, אלא אפשר למצוא בקצה, הנה. הנקודה C, שהשורים שלה זה 4, 8, מינוס 1, היא אמצע AB. נתון A זה 2, מינוס 6, 5, מצא את שיעורי נקודה B. אוקיי, אז אני יודע ש-C זה האמצע, איך מוצאים את האמצע? עושים X של A, X בקצה 1 ועוד X בקצה שני, לחלק ל-2, מגיעים ל-X של C. עוד פעם אני אעשה את זה רק עם C, XC שווה XA, נכון? ועוד XB. חלקי 2. אוקיי, הפעם ה-X של C ידוע, זה 4. זה שווה ל-X של A, כלומר 2, ועוד X של B שאותו אני לא יודע, חלקי 2. יש לי פה משוואה, נעלם 1. כפול 2 זה יהיה 8, שווה 2 ועוד XB. נעביר לצד שני, XB שווה 6, 8 פחות 2. אז 6. כנ"ל עם Y, כנ"ל עם... איפה זה? כנ"ל עם Y וכנ"ל עם Z. בסדר? זו אותו נוסחה. זה ה-Y של C שווה Y של A ועוד Y של B חלקי 2. אז עוד פעם, ה-Y של C 8 שווה Y של A זה מינוס 6 ועוד Y של B חלקי 2. נכפול כפול 2 זה 16 שווה מינוס 6 ועוד Y. נעביר לצד שני זה 22. Y שווה 22. ואותו דבר עם Z. לא צריך לקרוא לזה נוסחה, אני לא חושב שזה נוסחה, זה כמו הבנה כזו. עוד פעם, ה-X של האמצע, או ה-Z של האמצע, זה מינוס 1, הוא שווה ל-Z בקצה 1 ועוד ה-Z בקצה השני, כלומר 5 ועוד Z, Z של B, חלקי 2. חלקי 2, מה קיבלנו? נכפול כפול 2, זה מינוס 2. 5 ועוד Z, נעביר לצד שני Z שווה מינוס 7. הנה מצאנו את שיעורי נקודה B. עכשיו אפשר לבטא את הוקטור AC ולבטא את הוקטור AB וכו' וכו' וכו'. בואו נלך לשאלה הזו, דוגמה אחרונה. במשולש ABC הנקודות F, E ו-D הם, רגע, אמצעי הצלעות, יש פה, צריך להחליף. הנקודות, סליחה, במשולש ABC הנקודות DEF הם אמצעות הצלעות AB, AC, BC בהתאמה, כן? כלומר D זה אמצע של AB, E זה האמצע של AC ו-F זה האמצע של BC, זה נקרא בהתאמה. הנקודות A זה 5, מינוס 7, 10, D זה 6, מינוס 2, 6, והווקטור BC מובע פה והוא 2, 12, מינוס 8. רשום את ההצגה האלגברית
של הוקטור DE. זה. אני אעביר אותו DE. אני אעשה את זה בשתי דרכים, בסדר? כדי שנחדד את ההבנה שלנו והלימוד שלנו. אני אעשה את זה בשתי דרכים. למה? כי הרבה פעמים כשאנחנו עדיין לא שולטים בחומר, אנחנו הולכים בדרכים טכניות. ככה, אנחנו אומרים דרך המלך, לא להסתבך. ככל שאנחנו מיומנים, אנחנו פתאום מוצאים דרכים של הבנה. אני אראה את זה ככה, בואו נראה. אתם רוצים את הוקטור DE, אני יודע שעושים התחלה, סוף פחות התחלה, ראש פחות זנב, כן? אז אני צריך את השיעורים של נקודה E. בואו נראה, בואו נתגלגל. בואו נתגלגל עם השאלה ונראה מה קורה. DE זה האמצע של AB. אז כמו שקודם, אנחנו נוכל למצוא את שיעורים של B. אני אעשה את זה קצת יותר מהר. ה-X של האמצע שווה ל-X בקצה אחד, ועוד ה-X בקצה השני שהוא לא ידוע, חלקי 2. נכפול זה 12, 12 פחות 5 זה 7, x שווה 7. אמרתי מהר, כאילו נפתור את המשוואה הזו בלי להעביר אגפים וכאלה. אוקיי. קדל עם y. איך מוצאים את ה-y של האמצע שזה מינוס 2? y בקצה 1, מינוס 7, ועוד y בקצה שני לא ידוע, חלקי 2. נחלץ את זה, זה מינוס 4. שווה מינוס 7 ועוד y, נעביר את זה לצד שני וזה יוצא 3. הלאה, אותו דבר עם z. אז z של האמצע, 6, שווה z בצד אחד, ועוד ה-z בקצה השני, לא ידוע, חלקי 2. נוציא, זה 12, 12 פחות 10, זה 2. מצאתי את שיעורי נקודה b. אוקיי, אמרו לי ש-BC, הוקטור BC הוא זה. איך מבטאים וקטור? עושים ראש פחות זנב. שימו לב, אני אסמן את נקודה C, X, Y, Z. סוף פחות התחלה. אם אני עושה ראש פחות זנב, X פחות 7, אני אקבל את ה-X של הוקטור פה. X פחות 7, זה נותן לי את 2. y ראש פחות זנב, y פחות 3, נותן את ה-y, את פה. ו-z פחות z, ראש פחות זנב, z פחות 2, נותן את זה, מינוס 8. ונשאר להעביר אגפים, x שווה 9. רגע. פה x שווה 9, רשמתי. מינוס 3 עובר צד שני זה 15. מינוס 2 עובר, זה מינוס 8, ועוד 2, זה מינוס 6. שימו לב, מצאתי את B, מצאתי את C, אפשר למצוא את E, E זה האמצע, נכון? E זה האמצע של AC, כך אמרו. אז עוד פעם, הנוסחה לאמצע קטע. ה-X של E, כבר נעשה את זה בעל פה, X הזה, ועוד X הזה לחלק ל-2. 5, ועוד 9, 14, חלק ל-2 זה 7. ה-Y, ה-Y הזה ועוד ה-Y הזה, לחלק ל-2, זה 8, מינוס 7 ועוד 5 זה 8, לחלק ל-2 זה 4. ה-Z הזה ועוד ה-Z הזה, 10 ועוד מינוס 6 זה 4, לחלק ל-2 זה 2. מצאנו את שיעורי נקודה E. עכשיו אני יכול לבטא את הוקטור DE. שימו לב, שמה שלמדנו בשיעור הקודם או בשיעורים הקודמים, הנה, זה חוזר על עצמו, זה מה שאני אומר, תפנימו לאט לאט. איך עושים? ראש פחות זנב. 7 פחות 6, 4 מינוס מינוס 2, להקפיד על זה, 4 מינוס מינוס 2 זה פלוס 2 זה 6, 2 מינוס 6 זה מינוס 4. דרך אגב, אם כבר אנחנו פה, איך אני מבטא את הוקטור ההפוך, ED? זה DE ואני רוצה את ED, פשוט כופל את זה במינוס 1. זה יהיה מינוס 1, מינוס 6 ופלוס 4. בסדר? יש לי DE ופתאום אני צריך את ED, אז שיהיה הוקטור הזה ככה. כן, אבל אמרנו שנוכל, רק נראה שהכל כמו שצריך, כן. וזה, זה 1, 6, מינוס 4. עכשיו אני רוצה לעשות את זה בדרך אחרת. שימו לב, אני מחק, BC זה נתון, ו-DE זה בסוף. אבל
נגיע לזה בדרך אחרת. אני יודע שזה, DE הוא קטע אמצעים, נכון? יוצא מאמצע צלע אל אמצע צלע. מה התכונה של קטע אמצעים במשולש? הוא מקביל לצלע השלישית ושווה למחציתה. הוא מקביל לצלע השלישית ושווה לחצי ממנה. זאת אומרת שהווקטור הזה, DE, הוא מקביל לווקטור BC. רק מה? הוא שווה למחצית הווקטור. הוא שווה למחצית הווקטור. שוב, הם באותו כיוון. הוא מקביל. אם DE היה שווה ל-BC, אז זה היה הווקטור DE. זה היה הווקטור DE. אבל הם מקבילים. רק מה? זה חצי ממנו. במילים אחרות, זה, את הכיתוב הזה אתם מכירים, נכון? DE שווה חצי מהווקטור BC. מסכימים? הם מקבילים, יש ביניהם תלות ליניארית. זה בגודל שלו הוא חצי מ-BC. אז בעצם DE שווה חצי כפול הווקטור BC. 2, 12 ומינוס 8. ואיך עשינו? מכפלה של סקלר ווקטור. חצי כפול 2 זה 1. חצי כפול 12 זה 6, חצי כפול מינוס 8 זה מינוס 4. והנה מצאתי ישירות את הווקטור DE בלי למצוא את כל הנקודות האלה. כן, אני יכול למחוק את נקודה E, אני אפילו לא צריך אותה בשלב הזה, נכון? לא צריך אותה. אני אמחק אותה. שלא, זה היה מהפתרון הקודם, לא צריך אותה. יש לנו את D, יש לנו את זה. קטע אמצעי מקביל לצלע השלישית. עכשיו איך אני אמצא את C? כי בסעיף א' אמרו, סליחה, סעיף א' וב' מצא את הווקטור DE ואחר כך אומרים מצא את הקודקוד C. אז הנה מצאנו את DE, עכשיו איך אני אמצא את C? אז ביקשו מאיתנו את C, אפשר למצוא את C כמו שמצאנו קודם בעזרת הווקטור BC. אפשר למצוא בעזרת הווקטור DE את E. אולי נעשה את זה כדי שנחדד את זה. הווקטור DE זה אתה מתקבל על ידי הפחתה של ראש זנב. ראש זנב X, Y, Z. זה השורים של E. ראש פחות זנב. אם אני עושה X, ראש פחות זנב, אני אמור לקבל את זה. אם אני עושה ראש פחות זנב, מינוס, מינוס 2, אני אקבל את 6. ואם אני עושה סוף פחות התחלה, כן, ראש זנב, סוף התחלה, Z, מינוס 6, אני אמור לקבל את מינוס 4. אז פה נקבל, אם מעביר לצד שני זה 7, מעביר לצד שני קודם כל זה פלוס, מינוס מינוס, אני מעביר לצד שני זה 4, 6 פחות 2, וזה עובר לצד שני בפלוס, זה גם, זה 2. אוקיי, ואז אני יכול למצוא את נקודה C, זה אני מראה לכם בדרך השנייה, אני יכול למצוא את נקודה C, עוד פעם, זה ועוד זה לחלק ל-2, זה 7. בואו נעשה את זה בעל פה, הראיתי לכם את זה בשתי דרכים. אז מצאנו את הווקטור D על ידי קטע אמצעים, מצאתי את E, עכשיו אני רוצה באמצעות נוסחת אמצע להגיע ל-C. איך עושים זה ועוד זה לחלק ל-2 שווה 7, אז אני צריך שזה ועוד זה יהיה 14. אז מה זה צריך להיות? 9, כן? 9 ועוד 5 זה 14, 14 חלק 2 זה 7. מינוס 7 ועוד 15, כמה זה נותן לנו? 8 לחלק 2 זה 4. אותו דבר, 10 ועוד משהו, צריך להיות 2, אז זה צריך לגרום שזה יהיה 4 ביחד, הם יהיו 4. אז 10 מינוס 6, 10 מינוס 6 זה 4, 4 לחלק ל-2 זה 2. מבקשים מאיתנו בסעיף ג' שנוכיח שהווקטור CD שווה ל-ED, וקטור ED ועוד FD. גם פה נראה בשתי דרכים, ניומנות. בסדר? אז בואו נבטא כל וקטור. CD ראש פחות זנב, 6 פחות 9 מינוס 3. מינוס 2 מינוס 15 זה מינוס 17. 6 מינוס מינוס 6 זה 6 פלוס 6 12. ביטנו את CD. עכשיו צריך את ED. ED אתם זוכרים קודם? ביטנו את DE ואמרנו ש-DED זה הפוך לו. כלומר את זה לכפול במינוס 1. אתם רואים זה DE הכיוון שלו ככה וזה ED הכיוון הפוך לזה. ולכן את זה כופלים במינוס 1 מקבלים מינוס 1 מינוס 6 פלוס 4. אז זה ED, אני ארשום אותו, מינוס 1, מינוס 6 ו-4. עכשיו נחבר אותו עם הווקטור FD, אנחנו צריכים את הווקטור FD, ונראה אם נקבל את הדבר הזה.
וזאת תהיה הוכחה. FD זה זה. גם פה, בשביל לבטא את FD, ראש פחות זנב, אני צריך את F. F זה אמצע של הקטע BC. בואו נבטא אותה. קצה ועוד קצה לחלק ל-2. 9 ועוד 7 לחלק ל-2 זה 8. 15 ועוד 3, 18, לחלק ל-2, 9. מינוס 6 ועוד 2 זה מינוס 4, לחלק ל-2, מינוס 2. בואו נבטא את FD, את FD, אז זה D פחות F. D פחות F. 6 מינוס 8 זה מינוס 2. מינוס 2 מינוס 9 זה מינוס 11. ו-6 מינוס מינוס 2 זה פלוס 2 זה 8. איך מחברים וקטורים? מאוד פשוט. מינוס 1 ועוד מינוס 2 זה מינוס 3. מינוס 6 ועוד מינוס 11 זה מינוס 17. אתם רואים? לא כזה סיפור. חיבור של וקטורים. 4 ועוד 8 זה 12. ה-x ועוד x, y ועוד y, z ועוד z. זה שווה לזה? והנה הוכחה. בסדר? אני רוצה להראות את זה בעוד דרך, ככה שנחדד את הראייה שלנו. להוכיח ש-CD שווה ל-ED ועוד FD. בואו נראה. CD, זוכרים? מהווקטור הגיאומטרי נבחר לנו מסלול. זה יהיה CD. אתה שווה CE ועוד ED. בואו נסתכל מי זה CE. שימו לב, CE זה זה. אתם רואים? למה? אני רואה שאצלי הוא מופיע C ואצלהם דוגמה מופיע FD או ED. תסתכלו. נכון, FD, אני מחק אולי את זה. FD הוא קטע אמצעים, יוצא מאמצע צלע אל אמצע צלע. אז הוא מקביל לצלע השלישית ושווה למחציתה. אותו דבר התנהגו הוקטורים. הוקטור הזה מקביל לוקטור הזה. גם CE, שניהם מקבילים, אז הם אותו כיוון, נכון? CE. הם באותו כיוון, CE ו-FD. אז, והם באותו גודל. למה? DF הוא חצי מ-AC. קטע אמצעים שווה למחצית הצלע השלישית, ו-EC הוא חצי מ-AC, כי E זה האמצע. אז בעצם, FD זה CE, אז אני מחדיף את, את CE ב-FD. בואו נראה מה קורה עם ED. ED זה זה, אני אהפוך. אתם רואים את הוקטור ED? אני צריך להחליף אותו ב-FD, ב-ED. ED, ו-ED יש לנו, אז נגמר. עוד פעם, את CE, את זה, החלפתי ב-FD, כי הם מקבילים ושווים. החלפתי אותו. אז CD שווה ל-FD ועוד ED. הנה, זה בדיוק מה שכתוב שם. בשתי דרכים ראינו את זה. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.